עושה סחרחורת ולבן עושה לי רע, ורגל תרנגולת מעוררת בבחילה. אני נמנע מלאכול דברים שיש בהם מן הנזק, וזה כולל עוגות, מרים, ביצים, זיתים ושסק. לא נוגע בכוסות שלא רחצו אותן, וצלחות דביקות שלא נקבו אותן. נזהר מאוד וישנה סיבה לי, כי בכל מקום בלי ניקיון יש חיידק פוטנציאלי. גלידה מצננת וצ'וט עושה ורידים, והבטן מתנוונת כשסנדוויץ' לא עשים. חיידקים נמצאים על העצים ובשמיים, אני כמעט ולא נושם ולא נכנס למים, לעולם לא מפהק בפה פתוח עד שלא בודק את כיוון הרוח. נזהר באופן מדיקלי לחיות עד 130, פחות מזה לא בא לי. מתקרב לו, נראה לי קצת חשוד, ואופסו מתעטש לו, אני עכשיו אבוד. לא תהיה ברירה, אני אסגור את עצמי בחדר, לא אצא שנייה אחת, גם לא בליל הסדר. אשטוף את הסבון לפני מקלחת, ארים את הטלפון יום יום אבדוק את חום המצח, ואם הכל ילך יפה פשוט תחיה לנצח.